שלום לכם, אתם צופים וצופות במשחק חוץ, המגזין העולמי של ערוץ כנסת, עם הסיפורים החשובים והמעניינים מן העולם. בואו נתחיל מיד עם הכותרות של היום. בניגריה, האזרחים מתמודדים עם משבר מזומנים, אינפלציה, אבטלה גבוהה ומתקפות של חמושים נגד חפים מפשע, כולל חטיפות. האם נשיא חדש יוכל לסובב את ההגה ולהשתלט על המדינה המאוכלסת ביותר באפריקה? איטליה מתייבשת. ירידה דרסטית בכמות השלג והגשם יצרו בצורת קשה. הממשלה שוקלת לקצוב את המים לאזרחים ודואגת שאפילו מי ברז לא יזרמו בכמות מספקת לכולם. וגם הארגון הישראלי שמנסה לתת כלים ותמיכה נפשית לצוותי הצלה שפועלים בלב הטראומה באזורי אסון בעולם. זה הרשאים. כ-100 מיליון איש הלכו לקלפיות בניגריה כדי לבחור נשיא חדש. בשעה שאנחנו מקליטים את התוכנית, עוד אין תוצאות, אבל כן אפשר כבר לדון בסוגיות המהותיות שיהיו לפתחו של המנהיג החדש, אשר יהיה. ניגריה היא המדינה המוכלסת ביותר באפריקה, היא סובלת מאינפלציה והאבטלה גבוהות במיוחד, אלימות של מיליציות ופעולות טרור נגד חפים מפשע, ושחיתות שאינה מאפשרת לאזרחים בה ליהנות מהייצוא של נפט וגז. גיא פלדמן, לשעבר שגריר ישראל בניגריה, אקוואס ואריתריאה, נמצא איתנו, שלום לך אדוני. שלום, שלום. אז אנחנו לא ננתח את תוצאות הבחירות שלא בידינו כרגע, אבל כן, כפי שאמרתי, הסוגיות הן אותן סוגיות בשנים האחרונות, וכנראה יהיו בשנים הקרובות. אז תן לנו בבקשה תמונת מצב של ניגריה כרגע. ניגריה, נתחיל מכמה אנשים הם, כי אנשים לא מבינים לפעמים, ואתה לי הזכות להציג. ניגריה היום היא 230 מיליון איש. 8 מיליון לידות בשנה שעברה, אני זוכר שדיברו על יפן 800 אלף, זה פי 10, ויפן היא חצי מהם. בחצי המאה, ניגריה תהיה המדינה השלישית בגודלה בעולם, עם קרוב לחצי מיליארד איש. זה מספרים שקשה להבין. והאוכלוסייה סופר צעירה, נכון? אני קראתי להם תמיד מדינת הילדים, כי רוב התושבים הם מתחת לגיל 18. אגב, שזה אפשר לדבר אחר כך על אותו מספר שאמרת עכשיו 100 מיליון, אבל מתוך ה-240, למה לא הגיעו? כי 18 זה הגיל, אז את מבינה איפה כל השאר. זה פשוט מדינת ילדים. עכשיו, אם המדינת ילדים הזאת, 60-70% לא יודעים קרוא וכתוב, 50% מהמורים לא יודעים קרוא וכתוב. 50% לא יודעים קרוא וכתוב. ואז את מסתכלת, ואת אומרת, בתור צעירה, בת 15, 16, 18, לאן הסיסטם הזה נוסע? עכשיו, המספרים גדלים, ואז אנחנו מדברים עכשיו על כ-230 מיליון, כאילו שזה מעט. מה אנחנו עושים עוד 30 שנה עם חצי מיליארד? זאת ניגריה. העוני, אז אפשר להבין כבר מההקדמה הזאת שאנחנו מדברים על אוכלוסייה שחיה בעוני רב. תראי, המספרים עצמם לא דווקא מייצגים את זה, ארצות הברית זה 330 מיליון, כל מערב אפריקה זה 350 מיליון, זאת אומרת, רק בשביל לשים רגע את הפרופורציה על מה אנחנו מדברים, על איזה כמות של אנשים, עכשיו, קפיצים זה 30 שנה קדימה, אנחנו מתקרבים כמעט למיליארד אנשים במערב אפריקה. אגב, 3/4 מהיבשת עכשיו נמצא במערב אפריקה. זאת אפריקה, לא יודע, לא נקרא לה היסטורית, אבל זאת באמת אפריקה העמוקה. עכשיו, על זה תוסיפי יציאה ממשטר קולוניאליסטי של הבריטים בניגריה, ועוד כמה מדינות בכל מערב אפריקה, חלקם פרנקופוניות. את כל העיסה הזאת תכניסי פנימה לתוך מערכת מאוד מאוד דינמית משנות ה-60, ביפרה אנחנו זוכרים את מלחמת האזרחים שהייתה שם, ובעצם הדמוקרטיה, כמו שאנחנו מכירים אותה היום, הרפובליקה הרביעית, כמו שהם קוראים, בסך הכל משנת 99. ויחד עם זאת, עם המספרים היפים האלה ששם, היה בחירות שקטות. אירוע מאוד מעניין, אגב, לא פעם ראשונה, יאמר לזכותם. זאת אומרת, אפשר להגיד שמ-99 ניגריה באמת מתמודדת, מתפקדת כדמוקרטיה? תראי, דמוקרטיה, את יודעת, כל מיני חליפות, יש בכל מיני, אנחנו מדברים על זה הרבה גם פה. השלטון בניגריה זה דומה לארצות הברית. כמעט קאט פייס, יש 36 סטייטס, ממשל מרכזי עם שני בתים, שאגב, הבחירות אליהם גם עכשיו, גוונרס בעוד איזה כמה חודשים, אבל זה מה שיש. זאת אומרת, לשלטון המקומי, המדינתי, יש משמעות. לא רק לנשיא. כן, ודאי, אבל הרבה פעמים, ואנחנו דיברנו פה, נאמו השבטים שבזמנו, ניגריה זה 250 שבטים,
500 שפות, עם שלושה שבטים עיקריים. שלושת השבטים העיקריים זה מוסלמים בצפון, האוסה, ושני שבטים נוצרים בדרום, איבו, שנמצא בדרום מזרח המדינה, שהם אגב, לפי הבנתם, הם אומרים שבכלל צאצאים של היהודים, אנחנו חיכינו שמשה ייקח אותנו ממצרים, להם נשבר קצת קודם, עשו סיבוב והגיעו לשם, אני אדבר על עשרות מיליונים. ויש את, את כל האזור של לגוס, שלעצמה זה מטרופוליטין ענק, והוא בערך הכלכלה שלעצמו, באזור הרביעית, הגודלה באפריקה, ששם יושב שלט האירובה, ושם, על זה אנחנו בעצם נדבר תכף, כי כנראה מי שנבחר בלי להתחייב לתוצאות הסופיות, זה מי שהיה מושל שם מ-99 במשך 8 שנים, מושל לגוס. אז בעצם אחת הבעיות היא שהדמויות, רוב הדמויות שמובילות במרוץ בשעה שאנחנו מדברים, הן דמויות ישנות בפוליטיקה. ויש איזה צעיר חדש, אבל אתה אומר, אוקיי, הצעירים, זאת אומרת, האם יש באמת תקווה לשינוי? האם יש אמון במערכת הפוליטית? תראה, הצעיר שאת מדברת עליו הוא בן 60, אגב, הוא צעיר, לא כל ספק, אבל כשאני הגעתי בגיל 55 להיות שם שגריר, הסתכלו עליי בצער, אמרו, וואלה, אולי לא תגמור את הקדנציה, כי תוחלת החיים, בניגריה זה 60. עכשיו, שני המועמדים האחרים זה 70 ו-76, הנשיא הנוכחי חצה את גיל 80. את יכולה להסתכל על זה בצורה של, אוקיי, יש אוכלוסייה, מדינה צעירה, מאוד מאוד מאוד, שלא מצליחה להגיע לידי ביטוי, ואיפה התקווה? כאילו, מה צעיר צריך יותר מתקווה? תנו לו חיים קשים, אבל שהוא יודע שיכול לקחת את זה לאנשהו, זה מה שהוא רוצה. ומול זה, ממסד, אני אפילו לא יודע אם לקרוא לזה ממסד, נקרא לזה powerhouses, שמשחקים ומסדרים את הקלפים לפני, ואולי בית הקלפים זה שם לא רע גם לניגריה. כמו, אגב, להרבה מדינות אחרות. ושחיתות כמובן. שחיתות, אגב, היא נמצאת באמת בתחתית. זה אחת הבעיות הכי קשות. בדיוק, כי רוב הייצוא של ניגריה, או בעצם כל הייצוא של ניגריה, זה נפט וגז. אנחנו מכירים מדינות אחרות בעולם שכל הייצוא שלהם זה נפט וגז, ודווקא זה מצליח להם לא רע, אבל לא שבהן אין שחיתות, אבל בניגריה שום דבר מזה לא מגיע לאוכלוסייה. יש מושג שקוראים לו קללת הגז, או קללת הנפט. כשמדינה מקבלת את זה, אז היא אומרת, רגע, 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 אז אני כבר לא צריכה להשקיע בחקלאות. מה אני צריכה עכשיו להביא מים מהכנרת הנגב, אם מצאתי נפט? ניגריה מייבאת תפוחי אדמה מאירלנד. וואו. עכשיו, אנחנו מדברים על מדינה שנמצאת באמצע, כאילו, מדהימה. כאילו, למה זה קורה? כי ללת הנפט. עכשיו, הם בכוונה בנו מערכת שמוציאה את הנפט, אגב, חברות רב-לאומיות, ותכף נגיע, כי יש שם בריחה של נפט פשוט מאפיה שמוציאה צינורות, וכל אזור הדלטה של הנהר ניג'ר שנמצא בקצה, שם רוב הנפט מזוהם בצורה בלתי רגילה בגלל ההברחות האלה, וזה פוגע בכלכלה של ניגריה. עכשיו, ניגריה היא היצואנית מספר 7 בעולם של גז ונפט. ובגלל זה אגב, גם בגלל שהיא זנחה את כל שאר האלמנטים הכלכליים שלה, בעצם לא מייצרת כלום, חוץ מכל כך הרבה ילדים. והיא מאוד, הכלכלה שלה זזה בהתאם למחירי הגז והנפט. מחירי הגז והנפט עולים, אז יש כסף, 80-90% אפילו מהכסף של המדינה, של הממשלה, מגיע משם. עכשיו, אם בזמנים טובים, הם מעבירים זה לכל מיני מקומות שלא לטובת המדינה נקרא להם. מה קורה בזמנים רעים? זה עיקר הבעיה הכלכלית של ניגריה. נשאר לנו קצת זמן, אני רוצה לדבר על הקשר של ישראל. אם יש כזה, איפה הוא נמצא היום, אתה היית שגריר שם, ובשיחה המקדימה עם תומר, התחקירן של התוכנית, אמרת שאתה חושב שישראל צריכה להיות יותר נוכחת באזור. מה ישראל יכולה להרוויח וזה, מה היא יכולה לתרום למקום? פן אחד מהסוג הפוליטי, יש בצפון יש מוסלמים, חלק מהמדינות שבכלל זה יותר נוטים לחוק השריעה אפילו עד כדי כך, אבל בדרום יש נוצרים, אותו שבט האיבו. בכלל ניגריה כניגריה היא לא עוינת את ישראל, כי היא אפילו ידידה עמוקה. אז נכון שהיה פה עכשיו משטר של 8 שנים של נשיא מוסלמי שלא עד אותנו כל כך, אבל לפני כן, וכל אחד מהמועמדים, אנחנו לא יודעים מי זה, אבל כל אחד מהם מאוד מאוד ישמח לעבוד עם ישראל. ביוני 2017, הארגון הכלכלי של 15 מדינות מערב אפריקה, שזה בעצם ניגריה פלוס 14,
שכמו שאמרנו, בעצם מוביל שלושת רבעי מהיבשת, וזו הכלכלה הכי גדולה ביבשת. הצלחנו להביא את ראש הממשלה, נתניהו, בזמנו לשם. הוא המנהיג היחיד, אגב, שבא להופיע, המנהיג היחיד מחוץ מאפריקה, שהגיע לשם אי פעם, ומאז גם כן. אבל מה האינטרס שלנו שם? מה שיתופי פעולה כלכליים, חכלאים, מה? כל מה שאת רק רוצה, אני אציג את זה אחרת. יש שם כל כך הרבה צעירים, 50% מהמורים לא יודעים לקרוא אותם. אנחנו לא יכולים להביא עכשיו עם הטכנולוגיה שלנו לעשות מהפכה חינוכית, לדוגמה, עם הטכנולוגיה. תארי לעצמך, היום אומרים, לפני 30-40 שנה, בא מישהו לישראל, בירת ההייטק העולמי, ואומרים, קחו, תן לכם את הודו לפני 30 שנה. אז חבר'ה, זאת ניגריה. כמאמר בן גוריון כזה, אני חושב שמערב אפריקה, שם תיבחן האנושות בעשורים הקרובים, בכל המידות. זה משפט מעולה לסיום. גיא פלדמן, תודה רבה לך. תודה לכם. באיטליה, הבצורת מכה שוב, ונציה היבשה, ולא רק שם, מורגש מחסור במי שתייה, והממשלה שוקלת לקצוב את צריכת המים. לא יורד גשם, אין מספיק שלג, וזאת לא הפעם הראשונה. המצב דומה היה לפני שנה בדיוק. אז האם זהו המצב הנתון החדש באיטליה, ואיך מתמודדים עם הפגיעה בחקלאות, בכלכלה, בין היתר, פגיעה שעלולה גם לגרום לרבים לאלץ להגר? פרופסור דוריטה רוסקייר אדלשטיין נמצאת איתנו, היא מהמכון הביולוגי והאוניברסיטה העברית. שלום לך. שלום וברכה. אז קודם כל, תסבירי לנו עד כמה המצב חמור כרגע. למעשה הוא חמור מאוד ביחס לאקלים של איטליה. אלה בצורות של פעם במאות שנים, כאשר אנחנו רואים שגם בשנה שעברה הייתה בצורת חמורה. ולמעשה מה שאנחנו רואים זה שהאזור של צפון איטליה הופך להיות בעל אקלים ים תיכוני, אקלים ים תיכוני שהוא יותר צחיח ממה שהם רגילים אליו, ואנחנו רואים ואנחנו גם צופים שיהיו פחות משקעים בסך הכל. השקעים הברומטרים שפוקדים את האזור ואחראים על המשקעים, בעיקר בחורף, התדירות שלהם הולכת ויורדת, ו... לכן אנחנו צופים לירידה בכמות המשקעים ככלל ופחות כיוצא דופן. וגם מצד שני, אנחנו יודעים שחלק מהאירועים, אירועי המשקעים, חלק מהשקעים שכיום הם אירועי קיצון, אותם אירועי קיצון צפויים להתחזק עוד יותר. כך שמצד אחד אנחנו צופים לסך הכל אקלים יבש יותר, צחיח יותר, אבל גם לאירועי קיצון שיכולים להיות אחראים לשיטפונות והצפות, הצפות עירוניות, כך שיש להסתגל לשינוי משני הכיוונים. כלומר, הבעיה המרכזית כרגע היא שלא יורד גשם מספיק, וגם אין שלג באלפים, וזה המצב שנוצר, שבעצם עונת החקלאות, גם, שגם החלה וגם צריכה ממש להיות בשיאה בחודשים הקרובים, הולכת להיפגע קשות. נכון, נכון מאוד. וזה למעשה סימן לכך שיש להסתגל, אם זה לגידולים שצורכים פחות משקעים, אם זה גם להתאים את החקלאות לחקלאות שיודעת להשתמש במקורות המים בצורה מדודה, מה שאנחנו כבר יודעים עשרות שנים בארץ. זה דבר שצריך להתחיל ליישם גם במקומות אחרים, כמו באיטליה. ואת זה הם לא עושים? אין להם עדיין את השיטות האלה? זאת אומרת, האם ההבנה שזהו המצב הנתון החדש, ושצריך לפעול אחרת,
זאת הבנה שכבר חלחלה לתוך הממשלה האיטלקית שמפתחת איזה תוכנית, או שהם עוד בשלב של לבחון את המצב הקיים? לא, הם באמת שוקלים, גם שוקלים הרבה פתרונות, כמו למשל לפתוח סחרים, אבל אותם סחרים משמשים לאנרגיה הידרו-חשמלית, וגם יש למעשה מחסור באנרגיה באיטליה, כך שלפחות בשלב הנוכחי זה לא פתרון. כמובן שכל הפתרונות הם כאלה שהיישום שלהם הוא לא מהיום למחר, גם לעבור לגידולים פחות, שדורשים פחות מים, וגם לקמת את כמות המים על ידי טפטוף בשיטות אחרות של חקלאות אינטנסיבית, הם לא פתרונות מהיום למחר, כך שבעונה הזאת, אין, ואולי גם בעונה הבאה אם היא תהיה צחיחה, עדיין המצב יהיה כזה שלא אופטימלי. כן. אז עכשיו תסבירי להדיוטים קומוני את מה שנראה לפעמים כניגוד. מצד אחד כרגע ונציה יבשה, התעלות, אין מים. מצד שני, לפני כשנה נדמה לי, שידרנו תמונות של ונציה מוצפת, ויש הזרות שהיא מתישהו תשקע מתחת לפני המים. אז תסבירי, יש קשר בין הדברים, חוץ מהכותרת של התחממות כדור הארץ, או זו בעצם התשובה? למעשה, מה שקורה עכשיו בוונציה זה תוצאה של כמה גורמים. האחד, הזרימה של נהר הפו ועוד נהר שהשפך שלהם לים האדריאטי באמת היא כ-40 אחוז פחות מהרגיל, ולכן פחות נשפך לאזור הזה מהנערות. מצד שני, יש בעיה של, יש זרמים בים שגורמים לירידה הזאת, וגם הגאות והשפל היא כעת מה שנקרא תחת ירח מלא, ולכן היא יותר אינטנסיבית מאשר במצבים אחרים. ולכן יש כאן למעשה כמה גורמים ליובש בתעלות. אבל הנכון הוא שכן, עם עלייה בגובה פני הים, שהיא גלובלית והיא יותר, תהיה יותר חריפה אפילו בים התיכון, אז כן, אז ונציה צפויה להגיע לגובה של מטר נוסף לגובה פני הים עד סוף המאה. כך שמה שיש לנו עכשיו זו אנומליה שנובעת מכמה גורמים, אבל אם באמת הזרימה בנערות תהיה פחות חזקה, אז יכול להיות שאנחנו יכולים להגיע למעין מאזן, אבל בסך הכל, עליית הים צפויה, כבר קורית, כבר כיכר סן מרקוס מתחת למים בתדירות הרבה כן. יותר גבוהה מפעם. כן, בסך הכל המצב לא טוב. נכון. פרופסור דוריטה רוטקיר אדלשטיין, תודה רבה לך על ההסברים האלה. תודה, ויום טוב. תודה. באירועים נוראים כמו רעידת האדמה בטורקיה ובסוריה, כמו המלחמה באוקראינה ועוד, נוסף על הטיפול הפיזי בקורבנות, יש ודאי צורך בטיפול נפשי, וההתמודדות עם הטרומה שחווים הנפגעים. ולא רק הם, גם הצוותים שנשלחים לחלץ, להציל, לסייע, נאלצים להתמודד עם מצבים ומראות קשים שגורמים להתאים לטרומה גם להם. יש ארגון ישראלי בשם Emotion Aid, שמציע כלים להתמודדות והקלה עם הסיבוכים הנפשיים של אותם צוותים באזורי האסונות. דוקטור קטי לאוי, מנכ"לית עמותת Emotion Aid, נמצאת איתנו, שלום לך. שלום. אז זאת המצאה ישראלית
לצערנו היה פה חומר לעבוד איתו. כן. אבל זאת המצאה ישראלית שכבר, או פיתוח ישראלי שכבר פועל בעולם. ולפני שנגיע באמת לכלים שאתם ידעתם לפתח, תסבירי לנו, כשמגיעים לאזורי אסון, כמו רעידות האדמה בטורקיה ובסוריה, כמו המלחמה באוקראינה, אבל לא רק, מה בעצם ברמת הטיפול הנפשי של הצוותים, איזה צורך אתם רואים? כמו את אמרת עכשיו, הצרכים של ממש בריאות הנפש, שמתחילים עם סימפטומים פיזיולוגיים בעצם, כי אנחנו יודעים היום שכל מה שקשור ללחץ וטראומה פוגע קודם כל בגוף. ואנשים מפסיקים לישון, יש להם סיוטים, יש להם פלשבקים, יש קושי לאכול אוכל או לאכול בכלל. אז כן. וזה קורה להם בדרך כלל תוך כדי הטיפול, או שבדרך כלל כשהם חוזרים ואז הם מתחילים לאכול את מה שהיה? זה מתחיל מיד, זה מתחיל מיד, כן. למשל, טיפלתי במישהו שהיה ברעידת אדמה ממש באזור לפני כמה ימים, ומיד הוא הפסיק לישון, הוא מתעורר בארבע ורבע, שזה היה הזמן של הרעידת אדמה, הוא רואה כל הזמן את האח שהוא רצה להציל מהבניין, אז מיד זה מתחיל. אז מה הכלים? מה אפשר לעשות? כי אנחנו מדברות, וצריך לציין את זה, על כך שאתם במיוחד רוצים לעזור למחלצים, לרופאים, למורים, למי ש... אלפורים, כן, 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 כן. כן, כשדיברנו קצת קודם, סיפרתי לך שלמשל אנחנו הכשרנו צוותים בגרמניה, ומה שמספרים לנו זה שלמשל בבתי ספר שמקבלים, יש מורה שמקבלת פליטים אוקראינים בכיתה, ופתאום הילדים, בעיקר אלו שהגיעו לא מזמן, אז הם יושבים בפינה בכיתה, בדרך כלל מתחת שולחן, ולא רוצים לצאת. ואז המורים לא יודעים מה לעשות עם זה. לא יודעים מה לעשות עם זה, אז ממש להעביר להם ארגז כלים זה משהו מאוד מאוד חשוב. ובישראל אנחנו לא רק סטארט-אפ ניישן לטכנולוגיה, אנחנו סטארט-אפ ניישן ממה שאנחנו למדנו בשטח, וזו זכות מאוד גדולה בשבילי להעביר את זה הלאה לכל מיני מדינות. אז מה למשל אפשר להגיד, או את מה אפשר ללמד למורה בגרמניה, כן. שצריך לעזור לילד, כן. לא להסתתר מתחת לשולחן, אלא לשבת וללמוד. אז פיתרנו פרוטוקול, חמישה שלבים, שכל שלב מפעיל משהו במוח. כי מה שקורה עם טראומה ולחץ, זה קשור ברור למה שקורה במוח. ואנחנו רוצים פשוט להביא איזון בחזרה. לחץ, טראומה, זה עניין של אי-ויסות. אז אנחנו, הכלים האלו הם גם לויסות עצמי וגם לעזרה ראשונה לאחר כדי להחזיר את הויסות. אז חמישה שלבים וכל שלב עושה משהו אחר כדי להפעיל אזור שונה במוח ולהחזיר את האיזון. את יכולה לפרט את השלבים האלה? כן, ברור, ברור. אז אוקיי, אז אולי מה שאפשר להגיד זה שקודם כל יש עיקרון בסיסי. זה שבחיים אנחנו כל הזמן עוברים, אם אנחנו לוקחים את הסימן של האינסוף, אנחנו עוברים כל הזמן בין צד אחד לשני. Mm-hmm. ואם את מדמיינת שצד אחד זה מה שריפוי, נעים, טוב, והצד השני זה האתגרים שלנו, הלחץ עד הטראומה, אנחנו כל יום עוברים דברים לא נעימים, ועוברים בצד אחד לשני. אז בתנאי שאנחנו יודעים לחזור למה שמרגיש טוב, למשאבים שלנו, אוקיי? לחיים הנעימים שלנו, הכל בסדר. אז הבעיה זה כשאנחנו נשארים תקועים. אז אוקיי. העיקרון מספר אחד, זה לדעת שיש תמיד זרימה, אוקיי? שיש אור בקצה המנהרה. תמיד, תמיד, תמיד. וזה ממש מעניין, כי אפילו בשיחות הכי, הכי קשות, פתאום יש חיוך על הפנים, פתאום יש משהו, וצריך לתפוס את זה, ולשקף את זה לבן אדם, להראות לו שכן, יש אור בקצה המנהרה. זה הדבר הראשון, להזכיר לו שיש תקווה. אחר כך אנחנו הולכים לשלושה דברים שונים. אחד זה
היכולת שלנו לקרקע את עצמנו, כאילו לחזור ופה ועכשיו, ולהשתמש בגוף שלנו כמו משאב, כדי ממש לצאת מהקושי. וכאילו, הרבה פעמים לצאת מהקושי זה גם לצאת מהמחשבות שלנו, לצאת מהראש. אז יש לנו שלושה שלבים שהם ממש מיוחדים, שהם עוזרים להתקרקע, אוקיי? וזה, יש שלב אחד שקשור לאיזון בשני העונות של המוח. זה שלב אחד. את רוצה שאני אראה לך מה עושים? בואי נתקדם, כי אני מפחדת שלא יהיה לנו זמן, ואז אני רוצה לשאול. השלב שני זה ממש להרגיש את הרגליים שלנו על הרצפה, בדרך כלל, כי אם יש רעידת אדמה, אי אפשר להשתמש ברצפה כמו משהו שממש מחזיק אותנו. לחזור לגוף ולספור מסביב, שזה מחזיר לנו את היכולת לאוריינטציה, כשאנחנו מאבדים, כשאנחנו בלחץ מאוד גדול, וגם מחזיר את היכולת הקוגניטיבית שלנו, שאנחנו גם מאבדים, כשלמשל אנחנו בהתקף פאניקה או חרדה מאוד גבוהה. השלב השלישי זה ממש לתת את הכוח פנימי. שמים יד אחד על הלב, יד אחד על הבטן, וזה נותן לנו תחושה של ביטחון, וזה מחזיר את הקשר עם השקט שתמיד יש בפנים, בשום מקום. אחר כך אנחנו עוברים לשלב ארבע, ושלב ארבע הוא, המטרה שלו זה להוציא את הלחץ מאיפה שהוא נמצא, וזה מה הכי מיוחד בשיטה שלנו, כי אנחנו יודעים ללכת איפה הקושי. למשל, דיברתי עם עוד מישהי מטורקיה, והיא אמרה שהיא מרגישה המון כעס מאז שזה קרה. אוקיי? אישה דתייה עם היג'אב מטורקיה. ואז, וכשהיא מדברת על הכעס, למשל, יש לה גולה בגרון, והיא מרגישה המון לחץ בחזה. אז אנחנו לוקחים את הסימנים האלו, הסימפטומים האלו בעצם, ואנחנו הולכים בפנים, ומשתמשים בשפה שאנחנו קוראים את השפה של תחושות, השפה מורגשת, ואנחנו עוזרים לשחרר את הלחץ הזה. Okay. והשלב האחרון? והשלב האחרון זה לחבר את האנשים בחזרה למשאבים. אוקיי? Okay? ברגע שאנחנו משחררים את הלחץ, אנחנו צריכים לחזור לכביש. כדי, אוקיי? לנהל את החיים שלנו. אבל כל זה תהליך של טיפול ארוך, או שזה משהו שעושים עכשיו בשטח קצר? בשטח 10 דקות, 15 דקות. הבן אדם שסיפרתי לך עליו קודם, אז שהוא הסיל את האח שלו בסוף מהבניין, זה סיפור מזעזע, הוא מצא אותו בחושר, ועם כל הקירות שמתפוצצים מסביב, ממש סיפור מזעזע. הוא שחרר את הכל, והוא היה אפילו מסוגל להרגיש את הקיר שלו, הקיר איפה שהוא ישב על ידו, כמו משהו יציב, שזה משהו ממש, כן, התקדמות. איפה אתם עוד פועלים בעולם? אנחנו פועלים באירופה המון, אנחנו בפולין, איפה שיש המון פעילויות מסביב את הפליטים של אוקראינה, בגרמניה, בצ'כיה, בשווייץ, בצרפת, באיטליה עכשיו, בדרום אפריקה, כן. לא חסר צורך בפעילות שלכם. לא חסר, וזה אוקיי, עוד פעם כיף להביא משהו טוב מהארץ. אז דוקטור קטי לאוי, תודה רבה. תודה לך. על הפעילות. ובהצלחה בהמשך, בתקווה שאולי יהיה פחות צורך בכאלה פעולות. תישארי איתי, אני נפרדת גם מהצופים שלנו. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. תודה רבה לאורחים ולאורחות שהיו איתנו היום. אתם יכולים למצוא אותנו תמיד ביוטיוב. חפשו ערוץ כנסת, משחק חוץ. אנחנו נהיה פה גם בשבוע הבא. תודה רבה.